היי חני, אני קרן מהוד השרון, ואלה הילדים שלי, ארבל, תמיר ודניאל, שלא מסכימים בשום אופן להתקרב לקטניות או לתפוחים. אז אני ממש צריכה את העזרה שלך עם התכונים. אז חני, את עוזרת לי? כמה מכם יושבים עכשיו בבית ואומרים, יואו, גם הילדים שלי לא נוגעים בקטניות, ומה יש להם נגד תפוח? אז אני פה כדי לתת לכם כמה רעיונות למתכונים וכמה טיפים שיגרמו לילדים הכי בררנים לאכול יותר מגוון ובריא. אז קרן, כיף שפנית אליי, אני כבר מחכה לך במטבח שלי, רק תבואי. שלום. היי חני. מה העניינים קרן? מעולה, מה העניינים? בואי, בואי, תביא חיבור. אוקיי, הבאתי לך הפתעה היום. מיוחדת. אוללה. שימי לב. לילי, להיכנס לעניינים. מעולה. בבקשה, זכית. איזה סיגר. אז בואי, בואי, תספרי לי קצת על הכנופיה שלך. אז זהו, אז יש לי שלושה בנים. ארבל, דניאל ותמיר. נכון. תשאור, אין בעיה. האמת שמה זה מתרחקים מקטניות? מה זה לא בא להם על זה? ומה זה היה מגניב אם הייתי יכולה ככה ללמד אותי איזה משהו? אוקיי. הם אוהבים מאוד טעמים אסיאתיים. הם אוהבים טעמים אסיאתיים. זה טוב. אז תקשיבי איזה תפריט מגניב הכנתי לנו היום. קטניות, רצית, נכון? כן. תפוחים, רצית? כן. יפה. נכין להם קציצות הפתעה בסגנון אסיאתי. נכניס בהם אוף, קטניות, קארי. וברוטב נכניס גם עדשים כתומות ונגיש את הכל על אורז לבן. ולקינוח, נכין פנקקים בריאים מקמח כוסמין וחלב שקדים. גם תפוח ייכנס לנו לבלילה ונגיש את הכל עם קציפת קשו. נשמע מעולה. יאללה. יאללה, מתחילים. יש לי פה בשר טחון. למה פרגית? כי זה טעים. גם טעים, גם עסיסי, גם יותר, טיפה יותר שמן. תכניסי לי את זה לתוך הבלילה. אני משתמשת ממש במעט שמן, כי במחוות שלי הזאת אין צורך לשים המון המון שמן. זה לא נדבק לך, כי אני אביא לך כזה. לוקחת בצל, מתחילה לתגן, אופה. אני אוסיף את הגזר, את השום, הירקות חיים, אני מעדה אותם, מתגנת אותם קצת, אני אוציא סוכר, נטחן אותם, זה יהיה טעים, והכנסנו לתוך הקציצות את כל הגן ירק הזה, בלי שהילדים יודעים. והכוכב, הקטניות, זה מה שרצית, בשביל זה אנחנו פה, בשביל קטניות. נכון. מחית שווית. ישרנו שווית לבנה כל הלילה, בישלנו אותה. עכשיו היא מוכנה, תוסיפי אותה לקציצות, לתערוב את הקציצות, תערבבי. אני בינתיים אוסיף את הגזר שלי. הילדים שלך אוכלים ירקות חיים? אני מכניסה את נגיד שחלקם יותר בררנים, חלקם פחות. סיפה לתוך התערובת גם תפוח אדמה. ילדים מתים על תפוח אדמה. תגידי את, בואי, בואי נדבר תכלס. את מנגבת חומוס מדי פעם? אוכלת קטניות? לא, אוכלת קטניות. האמת לא כל כך. לא? לא כל כך. רגע, אני אעזור לך. את לא אוכלת קטניות, אז למה את רוצה שהם יאכלו קטניות? שיעור ראשון במחירות, להאמין במוצר. אם את לא תאמיני בקטניות ולא תאהבי אותם ולא תאכלי אותם ולא תעופי על הקטניות כשאת לוקחת ביס, איך הילדים שלך יאמינו בזה? איך הם ירצו לאכול את זה גם? את צריכה למכור. אז יאללה, למכור. אני אתחיל אנחנו... לאכול, אני מבטיחה. יפה, היום אנחנו, את תתאמי הכל, נכון? את אוכלי? ברוך. יפה. אז אנחנו תיגענו את כל הירקות, אוקיי? הם רכים. אני מוסיפה לקציצות שלנו מלח ופלפל. אנחנו נוסיף את כל הירקות האלה. יש לי פה גזר, יש לי פה בצל ויש לי פה שום. את כל הירקות האלה נטחן עכשיו למחית חלקה ונצרף אותה לתערוב את הקציצות. אני לוקחת את זה לפה, אופה. ואני מוכנת. טחנתי את הירקות, חבל על כל טיפה, ואני אוסיף לך את כל התערובת של הירקות. עכשיו בואי נערבב את זה בזה. תני לי רגע, אופה. פירור אלך אם את יכולה להוסיף לי קצת תוך כדי. יס. מבשלת הרבה בבית? כן. כן? ילדים חוזרים בצהריים, את יודעת, צריכים אוכל, אז בדרך כלל... עושה להם ארוחה חמה? אני עושה להם בדרך כלל כמה מנות, כי כל אחד אוהב משהו אחר. אחד רוצה את השניצל, הוא רוצה את הפסטה, זה רוצה את ה... קיצר, עם הרוטב, פתח האוזי. מסעדה. פתחתי מסעדה. ביצה אחת? אוקיי. תודה רבה. אופה. והכי הכי חשוב זה הסוד. הסוד לקציצות הכי טעימות והכי יציבות, שילדים מאוד מאוד אוהבים אותם. שתי כפות רסק עגבניות, כן, כן, רסק עגבניות, לתוך המסה הזאת, כן, תכניסי, הכל, הכל, הכל. יס. יופי. מעולה.
תמשיכי להרבב, אני אקח את הפפריקה המתוקה. את מרגישה את הסמיכות של הקציצות? כן. הן יציבות. הרבה מאכלים מטובלים בפפריקה מתוקה. אין בה חומר משמר, היא מתחומרים טבעיים, ואין בה גלוטן אפילו, והיא ממש ממש טעימה ומוסיפה, וילדים רגילים לטעם הזה, טעם שמתחברים אליו, אני אומרת, פה אני אלך איתם. כמה זמן במקרר נשים אותה? תראי, היא יכולה להיות במקרר חצי שעה. הרעיון היא שתתקרר, כן. שתהיה יותר יציבה, ושכל החלבונים יתפסו ביחד. מעולה. אז תכניסי אותה בבקשה למקרר. אני מניחה את המכסה פה. אנחנו הולכים להכין עכשיו את הרוטב של הקציצות האלה, שמן חמניות. הבן שלי בקטע ששם מהקבית, לקחתי מטף כיבוי אש, שטפתי אותו טוב, ובמקום לכבות שריפות אני מדליקה אותם פה. אוקיי, התחלתי מטימון הבצל ברוטב. הרבה בצל, שיהיה טעים, שיהיה מתוק. אוקיי, אני אתן לבצל קצת השחמה. תביא לי בבקשה את המסה מהמקרר, ואני מטילה עלייך את הכנת הקציצות. יש? יאללה. אוקיי. תניחי. הנה, הכנתי לך פה מגש. אני אוהבת להכין אותם. אני עושה בעצם כדורים קטנים, קטנים, קטנים. אנחנו נשים פה. אוקיי. קרן, מה אני עושה עכשיו? ברוב המטבחים ההודים, יש להם תבלינים שהם מחממים. מה זה אומר? זה ג'ינג'ר וקארי. כל מיני תבלינים שהם חמים והם טובים. מה הם עושים עם התבלינים האלה? הם קולים אותם ומתגלים כדי לפתוח את השמנים היתרים, את הארומה, את כל הטוב שיש בתבלינים האלה. זה מה שאני אעשה עכשיו. אני אקח קצת מהקארי הזה, אני לא אקח הרבה כי זה קארי מעט חריף, ואני אקח קצת מאפקת הקארי הצהובה. זוכרת למה הגעת לתוכנית? מה רצית שהילדים שלך יוכלו? רציתי שיוכלו קטניות. אופה, קטניות. שימי לב, בגלל שהרוטב הולך להיות קטמטם, צהבה ודמדם, אני יכולה להכניס פה קטניות. עדשים אדומות, למה עדשים אדומות? הם יוסיפו לי טעם למנה, הם יוסיפו לי צבע למנה, והכי חשוב, קטניות, קטניות זה בריא. תראי, אני מכניסה אותם חופשי, הן הולכות להתבשל ובעצם להיות רכות, אף אחד לא יראה את זה, ואת תרוויחי הכל. וגם הילדים שלך תאכלס. ברור. אני מכניסה את הגזר, וחמאת הבוטנים. ילדים נורא נורא אוהבים את זה. ופה הצלח בעצם להכניס להם גם קטניות וגם המון המון ירקות. אז את יודעת, את מרוויחה קצת, את מפסידה קצת. לפעמים במסע ומתן מורידים אותנו, אבל לא נמוך מדי. אוקיי, אני מוסיפה מעט סוכר. זה הכי חשוב בעולם, שוב. עכשיו אני בעצם אוסיף קרם קוקוס. אין בו גלוטן, אין בו חומרים משמרים. כל כך מעשיר את המנה, אני אכניס קרם קוקוס, אופה. ג'ינג'ר. ג'ינג'ר זה החיים. אני סוחטת לי את הג'ינג'ר, אני לא רוצה שיהיה לי בעיה כשהוא ייתכן שישארו סיבים. ילד על סיב יכול להרוס לך מנה. אוקיי, שימי לב. את אותה כמות של קרם קוקוס, שזה בערך 400 מיליליטר, אני מוסיפה ציר של מרק עוף מסונן. אם אין לכם ציר עוף מסונן, תשימו מים. כל הדבר הטוב הזה עכשיו הולך להתבשל. אני אסגור את המכסה, ניתן לו בישול טיפה יותר מהיר. אני אנמיך את האש. הקציצות שלנו נכנסו לתנור ל-15 דקות 180 מעלות, ואז הם ייכנסו לרוטב. ואם גם לכם יש טיפ או מתכון להכנת אוכל בריא שהילדים אוהבים, ייכנסו למאקו ואולי תזכו בפרס. מתנת. אנג'ל פשוט מלא. לחם מלא לילדים, מ-100% קמח מלא, במרקם חלק. קציצות מוכנות לנו. נוציא אותם מהתנור. אופה, תראי איזה חמודות. אוי, מהממות. נורא כיף לעבוד עם המעבד, לא רק כי הוא חזק, אלא כי אני יכולה להכניס דברים ישירות כשהם חמים ואין לי פחד שיקרה לזה משהו, או לי לחלופין. אני טוחנת את הרוטב. נראה את הרוטב הטחון בתוך הסיר. ועכשיו תכניסי לי את הקציצות, בבקשה. קציצות מוכנות, הרוטב מוכן. אני רק רוצה שהם יקבלו את הטעם של הרוטב, שהם יעטפו ברוטב, אוקיי? הקציצות המופלאות שלנו בסיר. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקת 10, ומיד אחריה, לבקשתך, נכין קינוח בריא עם תפוח.
הפסקת עשר, והפעם אני רוצה להכין חומוס יווני. מה זה אומר חומוס יווני? זה בעצם חומוס שאני מכינה משווית לבנה, שהיא עשירה בחלבון. זה סנדוויץ' מדהים, מדהים, מדהים. אני מתחילה בעבודה. כמובן שהשריתי את השווית לילה קודם, בישלתי אותה עד שהיא מתרככת לגמרי, ולא אכפת לי שהיא תהיה ברמה של פירה, בגלל שאני בעצם הולכת לטחון אותה. זה לא ממש משנה. אני שמה טחינה גולמית. מי שרוצה לעשות את זה עם יוגורט, אפשר, יוגורט בפלו, שאין שום אחת. אני לוקחת עוד שאין שום וקוצצת. אני שמה לי לימון טרי. עשו מחקר בכל העולם וגילו שבעצם רמת הבריאות של האזרחים הכי טובה היא ביוון, מהתזונה הים תיכונית, מהשמן הזית הנפלא שלהם, השום שהם אוכלים, השועית, הקטניות, הזיתים. אני אוסיף לזה מעט מים ומלח ופלפל. עכשיו אני אתחן את זה. אני מוסיפה מעט כמון. בבוקר תמרחו את זה לסנדוויץ' של הילד, בערב תמרחו את זה לצלחת בתנועה סיבובית קלה, פילה דג, יש לכם מנת גורמה בבית. בחרתי בלחם מקמח מלא, מרקם חלק, בלי גרעינים. אני אקח מהממרח הנפלא הזה. עושים קצת גם בצד השני, למה לא? ופסטרמה, עשירה בחלבון, והיא דלה בשומן. טיפ, לחתוך דק וטוב, שימו לב, אתם עושים פה פנס קטן, ואז הוא עומד יציב, הירק, ואפשר לחתוך. אני אתחיל לצייר לי על הסנדוויץ'. נירית. ובא לי גם מלפפון ירוק. כל הכיף בסנדוויצ'ים זה לאלתר, תעשו מה שבא לכם, מה שזורם לכם, ובעיקר מה שהילד אוהב. אם הילד אוהב פסטרמה, אז תכניסו מלפפון. הכנסתם מלפפון? תנסו עם צנונית, לא הכל בבת אחת. קודם כל תנסו לרכוש את אמונם. אחר כך תפתיעו אותם בקטנות, אבל רק בטוב. ואני סוגרת את זה. תראו איזה כיף. יש לנו פה סנדוויץ' עם ממרח חומוס יווני משווית לבנה ומלא מלא ירקות, וגם פסטרמה עשירה בחלבון. שיהיה לנו בתיאבון. הפרסים בתוכנית מתנת. מתנת ימאסה, רוטף סויה יפני מסורתי. סדרת סירי הוואקום של הפיקול, מבית מחשף. איתן, מעדני בשר, משפחה של בשר למעלה מ-26 שנה. תקה, המציעה מגוון מוצרי חשמל הבית, ובהם תנור הידרוקלין, המנקה את עצמו. הילד לא משתף פעולה? אקמולי פורטה, אותה יעילות בחצי הכמות. מותר לשימוש מגיל אפס. ברור שאקמולי פורטה, של טבע. אנחנו הולכים להכין קינוח בריא, שמשלב שני דברים שרצית. קינוח ותפוח, אוקיי? אז את הולכת לגרר עכשיו את התפוח. קחי, תשפחי את המים. יש לך פה את ה... מכירה את זה? תרוקני את הביפנוכו. אני לוקחת את החומרים היבשים, שזה בעצם קמח כוסמין מלא, שקית אבקת אפייה. עכשיו, כל דבר מתוק שאני עושה, תמיד, גם במתוקים, בקינוחים, בהכל, אני שמה קורט מלח כדי שיהיה לי בעצם איזון. אוקיי, אני מערבבת את היבשים. אני לוקחת עוד קערה, ואני אערבב בה את המוצרים הרטובים. אני לוקחת 3 ביצים. יש לי תפוח? הנה. תבדקי שאין שם גושים גדולים שעל גוש אחד את תיפלי. לא, הכל סבבה. ילדים, הם בלשים קטנים. הם עולים על הכל, צריך לטשטש עקבות. אני מטורפת. עכשיו תוסיפי לי את הסילן, 2 כפות. זהו.
אני עכשיו מחברת בין היבשים לרטובים. לצורך העניין, אני אשתמש במיקסר שלנו. בעצם יכולתי לעשות את זה גם במטריפה, אבל שוב, הילדים השובבים האלה, הם עולים על הכל, אני רוצה שהכל יהיה אחיד, שהכל יהיה באותו מרקם. אני מכניסה את היבשים, אני מכניסה אותו למיקסר חזק מאוד עם קערה גדולה, אני יכולה להכין פה פנקקייה. אני מתחילה להרבב עם וו גיטרה. תוסיפי לי את המוצרים הרטובים. נוסף לנו חלב שקדים, מאוד מזין, מאוד בריא. רסק תפוחים. רגע, עצרי. אני רוצה מעט לסחוט את הנוזלים, שלא יהיה לי המון נוזלים, כדי שהבלילה תישאר לי יציבה יחסית. והנה, תראי על מה עליתי. ראית את זה? זה? את יודעת מה זה? מקבלת שבת על הדבר הזה. את כל השבת עושים לך פרצופים. הבלילה שלי מוכנה, בוא נראה שהיא אחידה. אני עכשיו פותחת את הפנקקייה של קרן. שימי לב, עמדת הדי-ג'יי שלך. בבקשה, מחוות לוהטת חמה, חמה, חמה. מינימום שמן. שווה בכל האגפים. שימו לב. תראי, אני עושה להם פנקקים. בואי נעשה להם מיני פנקקים. אוקיי? כן, מעולה, קרן. מרבים כאלה. תראי, אין שטחים מבוזבזים. אני אשים את זה, ואני אעשה עוד אחד. ונגלה הבאה עלייך. סגור? סגור. בואו נסגור את זה. ניתן לזה עוד סבישום. עכשיו יש לך חימום משני הצדדים. אוקיי, זה הקטע של המחוות הזאת. גם אפשר להפוך אותה, והם יהיו בצד השני. את רואה? שהם יוצרו יותר בועות. היה לי חום מלמעלה. תראי, סגרתי את המחוות, שימי לב. הופה! זה אחלה לעשות עם הילדים את הפנקקים, אוקיי? אני רוצה עכשיו לעשות את הקצפת של הקשיו. קשיו לא קלוי, קשיו טבעי. השרתי אותו לילה שלם במים. אני לוקחת מי קרח. זוהי ורסיה הרבה יותר בריאה לקצפת, ואת, מה שנקרא, נחה לך ויודעת שבעצם הילדים קיבלו קצפת שכל כולה טוב. אוקיי, אני עכשיו הוציא את הקשיוים. תסתכלי כמה זה מלבין לי את ה... תסתכלי, תראי את הצבע. מדהים. מלבין אותם פשוט, זה גורם להם להיות ממש ממש לבנים, והם ממש יהיו דומים לקצפת. בגלל הקרח בעצם? לא בגלל הקרח, בזכות הקרח. אני לוקחת שתי כפות סוכר, אני לוקחת מעט מעט לימון, אני שמה לימון כי הלימון גם הוא, יש בו ויטמין C, זה ישמור לי גם על הצבע, וגם הוא ייתן לי את האיזון בין הסוכר לקשיו. אני עכשיו מתחילה לטחון את זה ככה, ולאט לאט אני אוסיף עוד נוזלים. הנוזל היחיד שאני מוסיפה פה זה מים. אני כבר רואה שאני צריכה להוסיף מעט נוזלים. וואי, טעים להלכן. עכשיו שאלה. אין מצב שהם לא יאכלו את זה. שאלה. אימא לאימא, את חשה בתפוח בפנים? האמת שלא. זה סוד הקסם. טעים להלאה. אנחנו מכניסים להם את הדברים שהם פחות אוהבים, בדרך שאין מצב שהם לא יאהבו אותה. איזון קטן, וואי וואי, איזה צעים זה. איזון קטן, קודם כל, מעט מלח. קרן, אני נותנת לך לטעום עכשיו, ואת תגידי לי מה הילדים שלך היו אומרים על זה. יוחני, מעולה. איזה טעים, מעולה. נכון? זה מפתיע. מפתיע לאללה, הם ימותו על זה. וגם, זה לא קצפת, זה לא שמנת. הכנסת פה קשיו, השרת אותו לילה, שם בפנים לימון. מדהים. והכן פנקקים עם תפוח בפנים וקמח בפנים מלא. אני ממש מרוצה. הפרסים בתוכנית... מתנת בראון מולטי קוויק 7, מוט בלנדר בעל עוצמת לחיצה משתנה, לשליטה במהירות החיתוך של בראון. אצלנו עושים שמן מזיתים. שמן הזית של פרק בפיקוח מועצת הצמחים. כמה חזקה השקית הזאת? עד כדי כך. שקיות השפעה אקסטרה של סאנו סושי. קוסקוס זה לא סתם אוכל. קוסקוס זה משפחה חמה. קוסקוס מזון.
הנמל, כל הכלים לאירוח. הנמל, כלים חד פעמים ומוצרי בישול ואפייה. תראי, זה לא סמיך כמו קצפת יציבה, אבל אני גם יכולה להניח את זה מעל הפנקק, ואני גם יכולה לנסות... אגב, אם אני אניח את זה עכשיו במקרר, שעה, שעתיים זה מתייצב, וזה ממש מתקשה. תקשיבי, יש לך 3 ילדים. את יודעת כמה עובדים זה? וזה כוח עבודה זול. תפעילי אותם. תתני לאחד לעשות הפנקקים, אחד יעשה את הבלילה. תשתפי אותם, תהפכי אותם להיות פעילים איתך במטבח. ברגע שאנחנו מכניסים את הילדים לתוך המטבח שלנו, ואנחנו מלמדים אותם ונותנים להם את הגאדג'טים של השק זילוף, עם הצנטר, עם הספרי סמי הקבאי, עם כל העבודה הכיפית הזאת, עם מחוות שמתהפכת, אין מצב שהם לא יהפכו להיות שפים קטנים ושיעזרו לך במטבח, והם יאכלו את מה שעשיתם כי הם חלק מהתהליך. זה בטוח, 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 99.9% שברגע שהם שותפים מהילדים, הם ייכנסו ויהיו מוכנים לטעום הכל. אוקיי, אני מתחילה לבנות לי את המנה לילדים. אני בוחרת את הכי יפים, ואיזה ריח יש להם. הכי, הכי מדהים בעיניי פה זה הקטע של התפוח. תודי. לגמרי. נכון? הנה, מפתיע. נשים... רגע, נשים את זה לפנים. אם בא לך יותר... לעשות את זה יותר מדויק, את יכולה כמובן לקחת, להשתמש ברינגים של כל מיני דברים שילדים אוהבים, כוכבים, דמויות, לא יודעת. היום יש הכל. תראה איזה יופי. אירופה. הפנקקים שלנו מוכנים, יש לנו פה קציפת קשיו, אנחנו יכולים להגיש את זה בלי מייפל או עם מייפל, כל אחד ומה שהוא אוהב. עכשיו, נראה לי שזה זמן טוב לקרוא לבנים שלך לבוא לאכול. רגע, שימי לב, הפעמון הסגלגל. בבקשה. יאללה, בואו לאכול! היכנסו למאקו, ספרו לנו מה הילד שלכם הכי אוהב לאכול, ואולי תזכו בפרס, מתנת. ארגל, המותגים המובילים בעולם למסעדות ולחובבי הבישול. ארגל. מה שלומכם? תראו איזה שולחן אירוח ארגנתי לכם היום, צבעוני, יפה, נעים. את יכולה להפתיע ולעצב כל פעם סט חדש ושולחן בסגנון אחר. יש לכם קציצות קארי מדהימות, טעימות ורוטב עשיר. הן יושבות על אורז לבן, כמו שאתם אוהבים. יש פה פנקק מדהים וקצפת. קצפת. טעים. כן? טעים? איזה כיף, איזה כיף, אני שמחה לשמוע. טעים? השקענו בזה. מה אתה אומר? טעים? צלחות ריקות, עשינו את שלנו, לא? לגמרי. פנקק, פנקק, פנקק. ואם את רוצה פנקק? ברור. מה אתה אומר? טעים. טעים? איך הקצפת? טעימה. אימאלה, את זוכרת מה רצית היום? רצית להצליח להכניס קטניות לתוך האוכל. הצלחנו? בגדול. לפי דעתי, הצלחנו ממש. קמח כוסמין, חלב שקדים. ותפוח. ותפוח. טעים. טעים? איזה כיף לי. טוב, הצלחות מתרוקנות פה, וזה הזמן שלי להגיד לך תודה שבאת, והבאת את הילדים המקסימים והיפים האלה אלינו לתוכנית. אז נתראה בתוכנית הבאה. תודה רבה. ביי. חני, את פשוט אלופה. אין לי מילים. אם היית אומרת לי שהילדים שלי יאכלו קטניות או קצפת על פנקייק שעשויה מקשיו, אין מצב. אז שיחקת אותה, ואני מה זה שמחה שבאתי, היה כיף. מה שיפה, שאני אוכל לשלב את זה גם בשגרה היומית שלנו, והילדים יוכלו ליהנות מזה. אז תודה, חני, את אלופה.